לא רחוק מכאן, לצד הדרך, על ראש גבעה, תחת עץ. יושב, מספר הסיפורים, וחולק את סיפוריו עם כל מי אשר חפץ. שלום, וברוכים הבאים לפרק הראשון של המספר על הגבעה מלאכים ופיות. היום אספר לכם 3 סיפורי מלאכים. אספר כיצד עכבר קטן העז להציע עזרה לאריה מלך החיות. כיצד הציפורים בחרו את מלכם, ומה לדעת המלך החכם הצליל המרגש ביותר בעולם. ונתחיל עם הסיפור הראשון, האריה והעכבר. ביער אחד, הרחק מכאן, צועד לו האריה, מלך החיות. והוא רעב, כל כך רעב. הוא ממש יכול להרגיש כיצד הבטן שלו נדבקת לגב. הוא כבר פעמיים נגס בחתיכת בשר, רק כדי לגלות שזה היה בעצם בול עץ רקוב. הוא היה כל כך רעב וחיפש אחר דבר מה לאכול. כאשר לפתע הוא שמע רשרוש בין השיחים. מיד הוא התכופף כדי שלא יראו אותו, והחל לזחול בשקט לכיוון השיח. אולי מסתתרת שם איזו ארנבת שמנמנה, חשב לעצמו האריה. הוא התקרב, התכונן לקפיצה, הרים את הטוסיק שלו גבוה באוויר זינק על השיח עם ציפורניים שלופות. לא, בבקשה לא, אל תטרוף אותי, בבקשה לא, אמר עכברון קטן שנלכד בטלפיו של האריה. בבקשה אדוני אריה, אני עכברון קטן, אני לא ארוחה למלך גדול וחזק שכמוך. אדוני העכברון, אבל אני רעב כל כך. אדוני המלך, אם תשחרר אותי, אני מבטיח שאבוא לעזרתך מתי שתצטרך. אתה תבוא לעזרתי? כן אדוני המלך. איך עכברון קטן כמוך יכול לבוא לעזרתו של מלך החיות? הצחקת אותי עכברון קטן. אוי, אני אומנם רעב, אבל עכשיו כואבת לי הבטן מרוב צחוק. בסדר עכברון קטן, לך לחופשי. אני כבר אמצא משהו אחר לאכול. והעכברון הקטן ברח לו לדרכו. לא חלף זמן רב, והאריה מלך החיות שוב הסתובב לו ביער. ולפתע נלכד ברשת ציידים. הרשת עטפה אותו והרימה אותו באוויר, וכעת היה האריה שלנו תלוי בין שמיים לארץ. מה זה צריך להיות? תורידו אותי מכאן, שאג האריה. הוא ניסה לחתוך את הרשת עם השיניים שלו, אבל החוטים היו דקים מדי ועברו לו בחריצים בין השיניים. הוא ניסה לקרוע את הרשת עם הציפורניים שלו, אבל הציפורניים שלו לא היו חדות מספיק. שמישהו יוריד אותי מפה, הצילו, שאג האריה. סליחה אדוני, אמר עכברון קטן שהסתכל על האריה. אתה צריך עזרה? אמר העכברון ומיד רץ וטיפס על העץ, עלה על הרשת חרסם חור גדול ברשת, כך שהאריה יוכל להשתחרר וליפול על הרצפה. תודה לך עכברון קטן, תודה רבה, הצלת את חיי.
אני טעיתי. כנראה שעכברון קטן כן יכול לעזור אפילו למלך גדול וחזק כמוני, אמר האריה. תודה רבה לך. ושניהם רצו וברחו להם אל מעבי היער. סיפרו לי פעם כי באחד היערות ראו עכבר קטן יושב על ראשו של אריה. אולי זה הם? לו אתם הייתם האריה, האם הייתם מקשיבים לעכברון הקטן? ואם הייתם במקרה העכברון הקטן, האם הייתם מעיזים להציע עזרה לאריה? ומי הייתם מעדיפים להיות, העכברון או האריה? לסיפור השני אני קורא, כיצד נבחר מלך הציפורים. לפני שנים רבות, כאשר העולם עוד היה צעיר, התאספו כל הציפורים בעץ הגדול. היו שם דרורים וענפות, סכנאים וחסידות, בזים ושכפים. כל הציפורים מכל הסוגים וכל המינים התאספו בעץ הגדול, והעץ היה כמרקחה. ציוצים, קריאות, צביחות. כל הציפורים דיברו רק על דבר אחד. היום ייבחר מלך העופות, מלך הציפורים. וכיצד הוא ייבחר? פשוט מאוד, תחרות. הציפור אשר תוכל לעוף הכי גבוה מכל שאר הציפורים, היא זו אשר תיבחר להיות מלך העופות. כל הציפורים כבר היו מוכנות. הדרורים והענפות, העגורים והחסידות, כולן חיכו לינשוף. הינשוף אשר התעורר במיוחד באמצע היום כדי להזניק ולשפוט בתחרות הגדולה, נעמד לו על סלע וקרא הו-הו! וכל הציפורים פרסו את כנפיהן ונסקו לאוויר. לרגע אחד השמיים היו שטיח יפהפה וצבעוני של נוצות וכנפיים. אבל לאט לאט החלו לראות כתמים כחולים של שמיים, וככל שהתחרות התקדמה, היו יותר ויותר שמיים ופחות ופחות ציפורים שהמשיכו לטפס. התחרות נמשכה זמן רב. השמש כבר הייתה גבוה בשמיים, ורבות מהציפורים כבר חזרו חזרה לנחיתה. מי שהסתכל היטב לשמיים, גבוה גבוה, יכל לראות ציפורים מעטות עפות שם באוויר. חסידה, העגור, הסכנאי, אבל גבוה גבוה מעל כולם עף לו הנשר. והוא המשיך והתרומם והתעלה מעל כל הציפורים. וכשכל הציפורים כבר נחתו, הנשר המשיך לנסוק ולהמריא ולהתרומם אל על. היה לו חשוב לעוף לא רק יותר גבוה מכולם, אלא לעוף הכי גבוה שהוא יכול. ולבסוף, כשתשו כוחותיו והוא עף הכי גבוה שהוא אי פעם עף, החליט הנשר כי הגיע הזמן לנחות ולחזור לקרקע. הוא לא הרגיש שמהגב שלו זינקה ציפור קטנטנה, גדרון, אשר עפה והתרוממה קצת יותר גבוה ממנו, ואחריו החלה גם כן לחזור אל הקרקע. כאשר ראו הציפורים את הנשר חוזר לנחיתה, כולן שמחו וקראו וצייצו וצווחו, הידד, הידד לנשר, הוא יהיה מלכנו, הוא יהיה מלכנו. אך לפתע כל הציפורים נדמו. הם ראו את הגדרון הקטנה חוזרת ונוחתת אחרי הנשר. הגדרון הקטנה עפה גבוה יותר מהנשר. רגע. גדרון? כן, הגדרון.
איזה מין ציפור זאת? גדרון. גדרון, ציפור קטנה אשר עפה גבוה יותר מהנשר. אני מעולם לא שמעתי על גדרון. לא יכול להיות שגדרון תהיה המלך. אבל הגדרון היא הציפור שעפה הכי גבוה מכולם. מה אתם אומרים? האם מגיע לגדרון להיות מלך הציפורים ומלך העופות? או לנשר, אשר באמת עף את כל הדרך והתאמץ והשקיע יותר מכולם? במי אתם הייתם בוחרים? הציפורים כולן הסתכלו על הגדרון ושאלו אותו, איך ציפור קטנה כמוך עפה גבוה יותר מהנשר הגדול? פשוט מאוד, ענה הגדרון. הייתי על גבו של הנשר, וברגע שהוא הגיע למקום הכי גבוה, פשוט התעופפתי ממנו. ובגלל זה אני עפתי הכי גבוה. לשם הסיפור, ציפורים רבות החלו לצעוק, רמאות, מעשה נוכלות. הגדרון לא עפה בזכות עצמה, היא תפסה טרמפ על גבו של הנשר. היא לא ראויה להיות מלך. היא רימתה. לעומתן היו ציפורים שבאו ואמרו, למה? היא השתמשה בחוכמתה ובעורמתה ומצאה דרך להגיע ולטפס ולעוף גבוה יותר מכל הציפורים האחרות. וכך החל ויכוח בין הציפורים הטוענות כי הנשר הוא המלך הראוי, לעומת הציפורים הטוענות כי הגדרון היא הציפור הראויה. והוויכוח הלך ונהיה סוער יותר ויותר, והציפורים צעקו וצווחו חזק יותר וחזק יותר, עד שלפתע מעל כולם נשמעה קריאתו של הנשר, שקט! כולם הסתכלו על הנשר, והנשר פנה אל הינשוף ואמר, אדוני הינשוף, אתה השופט, אתה תחליט, מי מאיתנו הוא הראוי להיות מלך העופות? הינשוף הסתכל על הציפורים הרבות, על אלו הטוענות כי הנשר הוא הציפור הראויה, ועל אלו הטוענות כי הגדרון היא הציפור הראויה, ולא ידע מה לעשות. עד שפתאום צץ במוחו רעיון קטן. אנו נעשה הצבעה, אמר הינשוף. כל הציפורים אשר חושבות כי הנשר היא הציפור הראויה להיות מלכנו, יתעופפו ויעמדו על העץ הגדול. והציפורים החושבות כי הגדרון היא הציפור הראויה, יתעופפו ויעמדו על הסלעים בצד השני. הציפור שבה יתמכו הכי הרבה ציפורים, היא זו שתיבחר להיות המלך. וכך היה. כל הציפורים המריאו והתמקמו, אלו על הסלעים ואלו על העץ. אך לאחר שכל הציפורים בחרו מי לדעתן ראוי להיות מלך העופות, התשובה הייתה ברורה לחלוטין. הרוב המוחלט של העופות התמקם על העץ ותמך בנשר להיות מלך העופות. הינשוף הכריז בתרועה חגיגית, הו! מהיום והלאה הנשר הוא יהיה מלך העופות. כל הציפורים שעל העץ החלו לקרוא ולשמוח ולצווח, הידד, הידד, יחי המלך החדש, יחי המלך החדש. הציפורים שבחרו בגדרון, חלקן קיבלו זאת ברוח טובה והסכימו עם דעת הרוב. אבל חלק מהציפורים כעסו כל כך על התוצאה, והחליטו שמהיום והלאה כף רגלם לא תדרוך יותר על העץ. ולכן עד היום ישנן ציפורים אשר בונות את קיניהן על הקרקע ולא על העץ, כמו הסיקסק והסוכאי. מה אתם אומרים? האם הציפורים בחרו נכון?